אומייגאד! התגשם לי החלום, ליזה! היו, גוד מורנינג כאן, ליזה, אלבי, יסיץ מי. תחשבו פתיח היה קורה בשירותים. היו, גוד מורנינג כאן, ליזה, אלבי, יסיץ מי. מגניב. סמוקין! קום, אנחנו מרחים לאימון. פיצה. מה? פיצה. ביצה? פיצה. אנחנו לא יכולים לטוס עכשיו למגדל פיזה. פיצה. לאימון. אני כבר לבושה ומאופרת. אני גם מאופרת. בוקי, אכלתי פיצות. מה? בוקי, אנחנו לא אכלנו פיצות. אכלתי מלא. וואו, איזה חלום. על מה אתה מדבר? חלום. יואו. בוקי, 40% הנחה כל השבוע. על מה אתה מדבר? מגה וויק, ליזה. על מה אתה מדבר? אני לא מבינה אותך. פיצה דומינוס. אנחנו חייבים פיצה. זה פיצה, יש לנו אימון, בוא להתאמן. אוכלים פיצה. אוכלים פיצה, ליזה. תביאי לי לקום, לא הולכים לאכול פיצה, אנחנו הולכים להתאמן, אני כבר מוכנה לחדר כושר. מה זה נראה לך? אוקיי. גוד מורנינג, סמולקינגס, בוקר אור לכולם. אני סמולקין. זאת ליזה. וביחד, נחבוש את העולם. הכל מתחיל, צעד אחד קטן. יס, יס, ואני לא יודע איך הגענו לחדר כושר, אני מת לאכול פיצה. תפסיק לבלבל את המוח. אנחנו חייבים לאכול פיצה, ליזה. ותתחיל להתאמן. פולקין, די, אל תבלבל את המוח. עשית בלי עדיין? כן. יופי, אש. לא נלך. מה איתך? אתה חושב על פיצה עדיין? אחי, אני רק על פיצה, אני מת לאכול. לידה, חייבים לעוף. The cheetah is undisputed king of speed, holding nature's land speed record for 10 million consecutive years. פיצה, אתה בחדר כושר, אתה מדבר איתי על פיצה? מה עובר עליך? סירן, בוא נעשה את זה. טוב, על מה? בוא נעשה הורדת ידיים.
הורדת ידיים, אחי. זה נראה לך פייר, הורדת ידיים? זה פייר. את ממיתה בערכה? לא. אז מה הסיפור שלא תקפיא אותה? אם אני מנצח, הולכים לאכול פיצה. אם אני מנצחת, אנחנו לא אוכלים פיצה יותר לעולם. אוקיי. מיי גאד. או מיי גאד, התגשם לי החלום, ליזה. מה? 40% הנחה כל השבוע, מגה וויק. בוא נזמין פיצה, איזה כיף. זה באמת 40% הנחה? כן. אוקיי, זה איתי יש, נכון? קח 5 פיצות. 5? 8 שמונה. לא, 10 אנחנו לא נוכל. לא, 10 אנחנו לא נוכל, נכון. שמונה מספיק. אבל רגע, סמולקין, בוא נצא לפחות האימון. בוא נאכל פיצה קודם. סמולקין, קודם אימון. לאכול פיצה! אני מודה לך. אין כמו פיצה. אתה רואה שאין כמו פיצה. אין. טוב, טוב, אתה שמן, זהו. Few inches later. 8 פיצות שלכם. תודה. Oh my god. Sorry. וואו. כשחושבים על זה, גבינה זה חלבון. ועשינו אימון. אז 5 דרכים מוזרות לאכול פיצה. דרך ראשונה, כפית. אני אצליח. אני מאמין בך. אני אצליח. אני אעשה את זה. אני עושה את זה. טוב! מידת ידיים. דרך שלישית. דרך מספר 4. על תכבוד 5 של המבצע, משולש פיצה ב-5 שניות. אתה מוכן? אני מוכן, מוכנה? 1, 2, גו! 2, 3, 4, 5! דרך חמישית. טורטיית פיצה. מוזלב, יוצר את הפיצה העילאית. עם הזיתים שנינוחים עליה כמו ענן. קאט לי. מה? קאט, קאט, יום. למה קאט? אנחנו מוכנים. קוצצתי, אני לא יכול. המושלם אבל. באמת זה טעים, שתדעי באמת זה טעים. פעם ראשונה אני עושה את זה? פעם ראשונה אני עושה את זה וזה באמת טעים, כאילו. כן, כי זה מלא בצג וזה ימי. זה כיף, אחרי אכילת פיצות מרובה. לאכול עוד פיצה! לאכול עוד פיצה! אומייגאד. יס, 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 יס. אימא, איזה טוב זה נראה.
אוו, בדאבון, אוו מיי גאו. היי, זה נראה לי מוכרח. טוב ששמת לב, סמולקין. בכל מקרה, אני מאוד אהבתי את זה ששאלתם אותנו שאלה. אז אני גם גיליתי כמה דברים חדשים על סמולקין, ואני מאוד רוצה שנמשיך בזה. תחזרו לשאול שאלות. תשאלו לנו שאלות. זה... אנחנו גם מגדים כל דבר שעולה לכם. פעמון! היום הפעמון הולך לעדן לשטרון. עדן. תודה שהבאת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים מאיתנו. אם גם אתם רוצים להתחיל לקבל עדכונים חמים מאיתנו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לאכול פיצה, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולהגיב למטה בתגובות כשסיימתם! You know. אנחנו בודקים את זה. וואלה! כמה זמן ייקח לנו באמת לסיים את המגשים האלה נראה לך? לא יודע. שעתיים, מה? איזה יומיים? שעתיים. אפשר כל אחד? אני אעשה רגע.